צהריים בהרקליון. הנה אלה כאן. מעיין ואני כבר קיבלנו את האוכל שלנו, מעיין לקחה סלט קיסר. גם גילי קיבלה את שלה, גם אני קיבלתי סלט האריס. גילי, מה שלך? מה זה? אני כבר לא בטוחה, מה זה? טוב, ובלג הזמין אוזו, אבל הוא לא שותה אותו, זה האוזו. כמה אתה לקנטיסה, אימא? כמה מה? אתה לקנטיסה. לא זוכרת. אוהו! וואי, והלחם רותח, כאילו הרגע הם עשו אותו. זה מה שדנה הזמינה, לחם משהו עם משהו. וזהו, וזה גילי. שופו על גילי המדהימה. שופו על גילי, תאבון השלמה. וזה שלי.